שלום, כאן דוקטור דרימר שוב, וידאו מספר 7. האם אתם מזינים את הנפש שלכם? באמת. אז לאכול כולם יודעים, אבל האם אנחנו גם מזינים את נפשנו במדיטציה, ביוגה, בתפילה, במשהו שגורם לנפש שלנו לקבל את ההזנה הנכונה, להיות ברדר הנכון שלנו, רטטדר זה רדר. האם אתם עושים את זה? האם הקדשתם לזה מחשבה? והאם הקדשתם לזה זמן במשך היום שלכם, מתוך כל ה-24 שעות, להזין את הנפש שלכם, כמו שאתם מזינים את הגוף שלכם? אז לכולנו זה ברור שאנחנו אוכלים 3, 4, 6 פעמים ביום לפעמים, 6, 6 פעמים ביום. אבל, האם את הנפש אתם מזינים כמו שצריך? האם את הרוח שלכם אתם מכוונים? האם אתם מעצימים אותה? חומר למחשבה. תודה.